עכשיו להצעת החוק לשינוי חזקת הגיל הרך, היא אושרה היום לקריאה ראשונה, ויש בסעיף שקובע כי בעת קביעת הסדרי המשמורת תילקח בחשבון גם איתנותו הכלכלית של כל אחד מההורים. הורה עשיר או זה שמרוויח יותר יקבל עדיפות. זה כצפוי עורר סערה, הנה כך. המסר להורים במדינת ישראל הוא, אם אתה עני, אתה לא יכול להיות הורה. ואתה מוזמן לקנות הורות בכסף. זה הסעיף 7. הורות נקנית בכסף. תודה. הדבר הזה הוא לא יעבור. הדבר הזה לא יעבור לעולם בכנסת ישראל. רוני דרור, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. עובדת סוציאלית, עמותת לצדכם. כמה משפטים על עמותת לצדכם? עמותת לצדכם זאת עמותה שנוסדה על ידי עובדים סוציאליים, אנשי מקצוע, למען גברים נפגעים מאלימות פיזית, מינית, ואבות בהליכי גירושים בקונפליקט גבוה. שהמיוחדות שלכם למעשה שאנחנו כמעט ולא רואים ארגונים שמסייעים לגברים בתהליכים כאלה. אין ארגונים, אין ארגונים ואין תקצוב ואין עזרה ומימון של המדינה, וזה בעצם העמותה היחידה והראשונה שנוסדה במדינה למען גברים, לעומת כ-1,000 ארגונים ועמותות למען נשים. טוב, אז אחרי ההקדמה הזאת בואי נתחבר כמובן לדברים האלה שנשמעים היום בכנסת. קודם כל, כעובדת סוציאלית, לפני שנדבר על זכויות הגברים, צריך בכלל כלי כזה שניקח את הבית הכלכלי כגורם מכריע כשאנחנו מדברים על משמורת ילדים? בעיניי לא. בעיניי ההורה המיטיב וההורה הטוב הוא זה שצריך להיות ההורה המשמעותי, אבל אני חושבת שבכלל בוא נתחיל מזה שצריך לכל ילד אבא ואמא. חזקת הגיל הרך זה חוק ארכאי, מיושן, לא מתאים בכלל למדינה מערבית, אנחנו צריכים להוריד אותו מסדר היום שלנו בכלל. זה אומר שמה, מבחינתך ביטול מוחלט של חזקת הגיל הרך? ביטול מוחלט של חזקת הגיל הרך, זה חוק כל כך לא שוויוני וכל כך מוטה נגד גברים, ונגד נשים גם בעיניי. לא מאפשר לנשים להתפתח, להתקדם, הן צריכות להישאר עם הילדים בבית, ובעיקר לילדים, בסופו של יום, שאין להם הרבה פעמים אבא, כשיש פה קונפליקט רציני בין הזוג שלא מסוגל להסתדר, ולטפל בילדים ביחד. אבל אולי השינוי הזה שמוכנס היום לחוק, אגב, לא בטוח שהוא יישאר בנוסח הסופי של החוק, אבל בכל זאת בא ליצור כאן איזשהו איזון מבחינתם של הגברים, שמצאו את עצמם לא פעם מופלים בתהליך הזה, או מוצאים את עצמם הרבה מאוד. אני לא רואה שום איזון. אני חושבת שהחוק הזה צריך באמת עוד פעם לרדת מסדר היום שלנו במדינה הזו בכלל. משם, כשיש, אנחנו מתחילים באיזושהי ברירת מחדל של אפס, כאן שווה לשקול אם יש בעיה עם האמא או עם האבא, לאיפה הילד צריך ללכת או יותר, או בכלל, יש הורים לא כשירים ולא מיטיבים. אנחנו צריכים לשים לב לזה, אנחנו עובדים סוציאליים, חלקנו ובתי המשפט, ואנחנו צריכים להתייחס לנקודה הזו, אבל עדיין, זה באמת לא אומר שצריכה להיות איזושהי הטייה מגדרית כנגד אחד המגדרים. טוב, פתחנו ודיברנו על הסביבה הטיפולית שלנו שהיא חסרה מאוד בגורמים שמסייעים לגברים, ואני מתחבר מכאן לנושא של אלימות נשים נגד גברים. אנחנו בדרך כלל מדברים, כשאנחנו מדברים על אלימות במשפחה, אז זה בדרך כלל אלימות של גברים נגד נשים. כמה רחבה התופעה הזאת בישראל של גברים מוכים, אני אגדיר את זה בפשטות? נתחיל בזה שאנחנו לא יודעים בדיוק כמה היא רחבה, כי מעולם מדינת ישראל לא חשבה לעשות סקר ארצי בתחום הזה, ולבחון בכלל גם את האלימות נגד נשים. אנחנו עדיין גם לא יודעים כמה אלימות יש נגד נשים, מלבד הנשים שמגיעות למרכזי הטיפול השונים. מהמדינות שכן סקרו, ומדינות מערביות כמו מדינת ישראל, ארצות הברית, קנדה, אירופה, אנחנו יודעים שהתופעה היא נפוצה כמעט באותה מידה כמו התופעה נגד אלימות נשים. אלימות נגד נשים. כן, אנחנו מדברים על זה כי רק השבוע ראינו כמובן מקרה חמור נוסף של רצח, שני מקרים למעשה, שהיו לנו רק השבוע הזה. נכון, רצח של גבר במשפחה ודקירה. וזה באמת מקרה הקיצון שקוראים לנו לצערנו גם כלפי נשים, אבל האלימות היא ברובה, ואנחנו צריכים כן לשים לב לנקודה הזו, היא הדדית, ומרבית הזוגות הם זוגות שהם שניהם אלימים ומכים זה את זה.
והתופעה נגד, של אלימות נגד נשים היא תופעה שידועה ומטופלת ומדובררת, ואנחנו מכירים אותה, ארגוני הנשים דוחפים אותה בכוח, וזה טוב, וצריך לטפל בדבר הזה. וחשוב, אבל צריך להסתכל גם על החלק האחר. אנחנו חייבים גם להתייחס לזה שיש באותה מידה גברים מוכים, ילדים שמסתכלים על כך שהאימא מרביצה לאבא, והם פשוט לא מבינים איך זה יכול להיות, כי כולם מדברים על זה שזה צריך להיות הפוך, והדבר הזה צריך להיות מטופל לא פחות. רונית דרור, עמותת לצדכם, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. הערנו רק במעט את התופעה הזאת. תודה רבה לך. תודה.